המצעים שלכם? רגילים או פשטן? כמון עם הרגילים? נעים בעשרות 300, ב-229 300, פשטן 550. מצעים הם מוצר שיש לכל אחד בבית, אבל השאלה שבדרך כלל אנחנו שואלים את עצמנו כשאנחנו קונים מצעים, זה למה הם כל כך יקרים. יש להם מצעים מקוטנה, 100% קוטנה. ולא אכפת לך להשקיע כמה מאות שקלים על מצעים? ממש לא, אני אפילו נהנית לגייץ אותם. בשנים האחרונות נכנסו לארץ עוד ועוד מותגים, גם של הרשתות הבינלאומיות, כמו למשל H&M שהכניסה לסניפים של המוצרים לבית, בהם גם מצעים, וזרה הום שמנסות להתחרות במותגים המקומיים. אז עשינו בדיקה, האם הרשתות הבינלאומיות יהיו יקרות יותר בארץ? קחו למשל את הדוגמה הזו. מצעים ברשת זרה הום, בספרד הם יעלו לנו בין 80 ל-160 שקלים לכל היותר, בארץ נוכל למצוא את אותם המצעים במינימום 179 שקלים, והמחיר יכול גם להגיע ל-299 שקלים, סכום כמעט כפול עבור אותו המוצר. אנחנו בארץ. למה אתה מסתכל מחירים? לא, כי אני אומר, אולי שווה להזמין את זה. לא, יש הבדל. גם לסניפי H&M הגענו. שימו לב לפערים במחירים. על הסמיכה הזו נשלם באנגליה, מדינה שהמחיה בה לא נחשבת זולה ובטח שיותר יקרה מישראל, 473 שקלים, אבל שימו לב כמה היא תעלה לנו בארץ. לא פחות מ-599 שקלים, פער של 126 שקלים לאותו המוצר, גם ב-H&M לא ממש ידעו לתת לנו תשובות. ראיתי מצעים בחול, ואני רואה אותם פה והם הרבה יותר יקרים. זה זכיינות, זה רשת בארץ, אבל זה לא רשת בעולם. אני מסתכלת על המחיר, אבל אם עפתי על משהו, אז כנראה שזה לא יהיה מספיק כדי להוריד אותי מזה. גם אם זה יהיה עכשיו מצעים שעולים 500-600 שקל? במצעים כבר עברתי את הסכומים האלה, אז כן. בדקתי באינטרנט וראיתי שהמחירים הם חצי מחיר, או לפעמים אפילו שליש מחיר אם זה באיזה סל. רוב הרשתות שפנינו אליהן לא רצו להתראיין, ובכל זאת ברשת אחת הסכימו להסביר לנו מה קורה מאחורי הקלעים. תחשבי שציפה זה דבר כזה, וגופיה זה דבר כזה, אז מלכת תחילה אנחנו משתמשים בהרבה יותר חומר. אז מי שבכל זאת רוצה להתחדש במצעים איכותיים, יכול לנסות להזמין דרך האינטרנט או לחכות למבצעים. התחרות בשוק הזו היא די גדולה, מה שגורם לנו הצרכנים לעתים להרוויח.